היי אהובים, אני שמח להזמין אתכם לשחרר חלק מהכאב, או לפחות מהבחילה הזו לגבי המקום בו כולנו נמצאים. כמובן, רק אם תרשו לי ולעצמכם להיפתח, כי זה לא סתם כואב, יש סיבה ויש תכלית. אנחנו נמצאים באמצע מהפך קוסמי. תראו, מהפך קוסמי. מדובר בפרק חדש בתולדות האנושות, וזה קורה בקצב שאנחנו לא מורגלים אליו. כי האמת היא, כי לרבים מאיתנו, השינוי הזה הוא כמו נסיעה פרועה ברכבת הרים בחלל החיצון. נכון? וזה מעורר בחילה בחלקים מסוימים. זה מפחיד, זה מסחרר, ולאן הרכבת הזו בכלל לוקחת אותנו? מי נוהג בה? איך יורדים מהרכבת? איך מאטים אותה, עוצרים אותה? ואיך אולי אפשר ליהנות מהנסיעה מבלי לחלות במחלת חלל? אז יש המון שאלות, באמת אין סוף שאנחנו יכולים לשאול. אולי נתחיל מזה שנגדיר יעד ביחד. לאן אנחנו רוצים להגיע? ביחד. תוך כמה זמן? ביחד. מה חשוב לנו להרגיש תוך כדי הנסיעה? מה חשוב לנו להבין, לדעת, לגלות? אז נתחיל מזה שנפתח כלים שאם למישהו מהמסע הזה למשל מפחיד מדי, אז הוא יוכל לרדת בתחנה, להתרענן. כן, כי אם אנחנו רוצים לעלות רמה כמין, וכמובן שגם ברמה האישית, אז אנחנו חייבים להזמין את כולם לטיול הקוסמי המסחרר.